‫למען ת"כ ג', סעיף א'. ‫אומר השולחון אורך, ‫אומר קדיש תסקבל. ‫בראש חודש לאחר קריאת ההלל, ‫אומרים קדיש תסקבל. ‫מסביר המשנה ברואה בסעיף קטן א', ‫וכללו, דכל יום שיש בו מוסף, ‫אומרים קדיש תסקבל אחר הלל, <שאל> דו סיום אידי תפילת שחרית. ‫בסיום תפילת שחרית אומרים קדיש תסקבל. בימים שיש בהם תפילת מוסף, ‫ההלל... הוא הסיום של תפילת שחרית, ואז מקום קדיש תסקבל. שם צריך לומר קדיש תסקבל. ממשיך השולחן ערוך ואחר כך, אחרי ההלל, אחרי קדיש תסקבל שנאמר אחרי ההלל, מוציאים ספר תורה וקוראים בו ארבעה קרואים. אין פוחתים מהם ואין מוסיפים עליהם. בראש חודש קוראים לארבעה קרואים בלבד, לא יפוכויס ולא יויסר. מה העניין של ארבעה קרואים? הלבוש מסביר שבארבעת הקרואים אנחנו מגלים שהראש חודש הוא יום מקודש יותר מיום חול. ביום חול מעלים לתורה שלושה, בראש חודש מעלים ארבעה. ומצד שני, ראש חודש קדושתו פחותה יותר מיום טוב. יום טוב מעלים לתורה חמישה, בראש חודש רק ארבעה. אז לכן ראש חודש צריך לעלות ארבעה קרואים בדווקא, לא פחות. כי... זה יותר מיום חול, ולא יותר, כי ראש חודש פחות מיום טוב. ואין מפטירים בנביא. סעיף ב', בסעיף ב', השולחנוך מפרש את סדר קריאת התורה שבראש חודש. אומר השולחנוך, וקורא הכהן שלושה פסוקים. הכהן עולה ראשון, והוא קורא שלושה פסוקים. מה הם השלושה פסוקים שהכהן קורא? וידבר, צב ואומרת. וללוי, הלוי שעולה שני, קורא גם הוא שלושה פסוקים. מהם אותם שלושה פסוקים? חוזר וקורא ואומר אותו. הוא חוזר וקורא את הפסוק האחרון שהכהן קרא, ומוסיף עליו עוד שני פסוקים. וקורא את הכבש איך עוד והסיריסו איפה. למה הלוי חוזר וקורא את הפסוק שקרא הראשון? למה הלוי לא קורא שלושה פסוקים נוספים מהמקום בו סיים הראשון? המשנה ברורה מסביר נקרא בפנים. אומר המשנה הברורה, אתה מבואר בגמרא משום דלייקה בפרשה זו, אלא שמונה פסוקים. בפרשה הראשונה שבקריאת ראש חודש צווי זמני ישראל ואומרתו עליהם, יש רק שמונה פסוקים בלבד. ממילא, ואם כן, אם יקרא הלוי כדרכו שלושה פסוקים מהמקום בו סיים הכהן, לא ישתייר בפרשה זו אלא שני פסוקים? הפרשה כולה מכילה שמונה פסוקים. הראשון קרא שלושה. הלוי שעולה שני אם הוא יקרא שלושה מהמקום בו סיים הכהן הראשון אז יישארו בפרשה רק שני פסוקים וקיימלון דה אין משיירים שני פסוקים לפני הפרשה אסור לעצור שני פסוקים האחרונים של הפרשה אסור לעצור שם ממילא, אז לכן, אז האפשרות הזאת מתבטלת אי אפשר שהלוי יתחיל לקרוא מהמקום בו סיים הכהן כי אם כך, אם הוא יקרא שלושה פסוקים, הוא יעצור בשני פסוקים האחרונים, וזה אי אפשר. אז מה האפשרות האחרת? בואו נחלק את הפרשה הראשונה כולה רק לכהן וללוי. אומר המשנה ברורה, ולי כלמימד אלוהי ליקרי בפרשה זו, אל הכהן ולוי בלבד, ולישראל השלישי ולרביעי, יקראו בפרשת וביום השעבוס, ובפרשת דרוש חוידש. גם זה אי אפשר, למה? ובפרשה דשבוס ליק אלא שני פסוקים בלבד. בפרשה השנייה וביואי משבוס הש יש רק שני פסוקים בלבד. אי אפשר לעלות לתורה על שני פסוקים בלבד. אז הוא יצטרך להמשיך ולקרוא גם בפרשה הבאה ובראשי חודשיכם. וזה גם יהיה אפשר למה. ועל כן יהיה צריך להמשיך לשלישי בפרשה השלישית ובראשי חודשיכם. ולפי מדי כאימלון דין פוחתים בפרשה פחות משלושה פסוקים. לא ישתייר בפרשה דראש חודש לפני הרביעי אל השני פסוקים לפי שכל הפרשה השלישית היא רק חמישה פסוקים. הפרשה השלישית היא רק חמישה פסוקים. אם הישראל נרצה להמשיך עבורו גם בפרשה השלישית יצטרכו להמשיך עוד שלושה פסוקים. כי אחרי שהתחילו פרשה לא מסיימים בה בפחות משלושה פסוקים. נמצא שישאר לרביעי רק שני פסוקים. אז העצה היחידה, לקרוא ללוי פסוק נוסף. לחזור ולקרוא ללוי פסוק נוסף ממה שקרה כבר הכהן, ולהוסיף עליו עוד שני פסוקים. ולעצור שם, ושם לקרוא לישראל. כי אם נחלק את הפרשה הראשונה רק לכהן וללוי, אז לישראל שעולה שלישי, נצטרך לקרוא לו עוד שלושה פסוקים בפרשה השלישית, ואז יישאר לרביעי רק שני פסוקים בלבד. זהו טעמו של השולחון האורך. בהמשך המשנה בו מביא שהגורן חולק על זה, נקרא כבר עכשיו את המשנה בו בסעיף ג' ודע עוד, דע גרו חולק העיקר דין דמי חבר ולדעתו סדר הקריאה בראש חודש הוא כך. כהן קורא שלושה פסוקים, הלוי חמישה עד סוף הפרשה, בפרשה הראשונה יש שמונה פסוקים. הישראל הראשון שלושה, הלוי חמישה עד סוף הפרשה השלישי חוזר וקורא שלושה פסוקים האחרונים בפרשה שקראו, הישראל חוזר וקורא שלושה פסוקים בפרשה הראשונה, וקוראו ביועמישבוס עד פרשה של ראש חודש, והרביעי קורא את כל פרשת ראש חודש. ממשיך השולחנוך ואומר, השולחנוך לשיטוסוי, שהלוי חוזר על פסוק אחד ממה שקרא הכהן, וקורא עוד שני פסוקים נוספים. וישראל קוראו אל הסטומין עד ובראש אריחות שיחם, ורביעי קוראו בראש אריחות שיחם עד הסוף. המשנה ברורה מביאים בשם הבחוה הפריחודוש, שיותר טוב לסיים לשלישי עד וביום משאבוס, והרביעי קראו ביום משאבוס עד סוף הקריאה. אבל הפרמגודי משמש שעדיף לעשות כמנהגנו. נמשיך לסעיף ג', מל. אומר השמחונוך, אומר קדיש, לאחר קריאת התורה אומרים על הבמה, מסביר המשנה ברורה, חצי קדיש על קריאת התורה. לאחר מכן אשרי, לאחר מכן ובוא לציון, ואין אומרים יאו נכוה השם ביום צורו. בראש חודש, לא אומרים יאו נכוה השם ביועם צורו. הוא מחזיר ספר תורה למקומו. המשנה ברורה אומר שאומנם כך שיטת השולחן ערוך, אבל מביא המשנה ברורה, ובמקומנו המנהג שמחזירים הספר תורה להיכל מיד אחר הקריאה. לא כמו שהשולחון אורך מביא שהספר תורה מחזירים אותו להיכל לאחר הובו לציון, מנהגנו שמחזירים את הספר תורה מיד לאחר הקדיש, מיד אחרי קריאת התורה. ועומדים להתפלל תפילת מוסף, הוא מחזיר שץ התפילה, חזרת השץ על תפילת מוסף, ואומר כתר, המשנה ברורה אומר שזה מנהג בני ספרד, אבל אנחנו נוהגים לומר נא קדיש. וכשמגיע למלוא כל הארץ כבודו אומר לו מוסו משעפכים. ואחר שסיים בחזרת השץ אומר קדיש, ואומר מזמור ברכי נפשי עש השם. למה? למה בראש חודש אומרים ברכי נפשי עש השם? המשנה ברורה מביא משום שכתוב שם אוסו יורח למו ידים. הנה ראש חודש שנקבע על פי הירח. אבל המשנה ברורה מביא שיש כאלה מקומות שלא נגיד לומר ברכי נפשי בראש חודש. בקצת מקומות אין נוהגים לומר בור חינף שהיא בראש חודש. עוד מביאה משנה ברורה, אדם שלא התפלל מוסף, אלא התפלל תפילת שמונה עשרה רגילה, אף על פי שהוא הזכיר ביה לביובו היא לא יצאה ידי חובה. צריך להזכיר את קורבנות המוסף, אלא אם כן הוא הזכיר את קורבנות המוסף. אני אקרא דברי המשנה ברורה, מיהו אם אמר באחת מהברכות יהי רוטסוין, שנס אלפונך וכויבויסנו, בתמידי יום ובקורבן מוסף, יצא. וכדלל בסימן רס"ח, סעיף ד'. המשנה בו מביא כאן מנהגים שונים בנוסחאות שונות. הוא מביא שיש כאלה שאומרים בחודש העיבור לחפורס פושה, מה העניין? מובא בשם אליהוראבה, שיש באותה תפילה לטבע ולברוך או לסוסן ולשמחו, יש שמה 12 לשונות של בקשה כנגד 12 חודשי השנה, אבל בשנה המעוברת צריך עוד אחד. אז לכן אומרים לחפורס פושה. סעיף ד', נוהגים לחלוץ תפילין כשרוצים להתפלל מוסף. לפני שמתפללים מוסף, חולצים את התפילין. למה? למה חולצים את התפילין בראש חודש לפני שמתפללים תפילת מוסף? אומר המשנה ברורה. דקמוד אין מניחים תפילין ביום טוב, משום שיום טוב בעצמו הוא אות, אז כאשר יש את האות של יום טוב, לא מניחים תפילין. לא מניחים אות נוספת. כך בראש חודש. אלקולפונים בשעת מוסף, שמזכירים מוספי היום, דעותה זכירה גם כן הוא כאין אות. לכן, בתפילת מוסף, לפני תפילת מוסף חולצים את התפילין. כי קורבנות המוסף הם אות, הם זיכרון. וכוסר הפרימיגודים שיש לחלוץ התפילין בעובו לציון קודם יאירוצוין. ויש נוהגים רק לחלוץ הרצועות מהאצבע, קודם יהי רוצרים. וכל זה בראש חודש, אבל בכל המועד, שהוא יום טוב גמור, יש לחולצם קודם הלל.